רואים אותי? רק לשמוע, דברי. לא שומעים טוב. עוד רגע ישמעו, עדיין לא התחלתי לדבר. עכשיו שומעים? כן. יופי. אוקיי, טוב, אז קודם כל תודה רבה לשגרירות הודו שהזמינו אותי. Thank you very much, Vinod Pawar, for inviting me to speak here today about Ayurveda. Thank you for Darshana. אני מאוד מאוד שמחה להיות כאן ביום המיוחד של האיורבדה ולדבר איתכם על כל המתנות שיש לאיורבדה להביא לעולם. האיורבדה היא אומנם מגיעה מהודו, אבל היא שייכת לכולם. בכל מקום אנחנו יכולים לקבל את היתרונות הנפלאים שהיא מביאה. לא משנה מאיזה דת אנחנו, באיזה ארץ אנחנו חיים, מקומות שיש צמחים איורבדיים או שאין צמחים איורבדיים, כולנו יכולים ליהנות מהמתנות שיש לאיורבדה. אני אשמח לדעת כמה מכם באים עם רקע של האיורבדה, ידע? אז אני אגיד על מה אנחנו רוצים לדבר היום בהרצאה. אנחנו נדבר על הבסיס של האיורבדה, שלא בואו תצטרפו, בסיס תורת האיורבדה, אנחנו נדבר על האלמנטים השונים שבעצם מרכיבים את הגוף נפש שלנו. אנחנו נדבר קצת על עקרונות שיכולים לעזור לנו בשמירה על בריאות, לפי האיורבדה שמתאימים לכולם, ובסוף יהיה גם זמן לשאלות, ותשמרו את השאלות לאחר כך. אז קודם כל אני אציג את עצמי, אני תמר צמח, אני מטפלת באיורבדה וביוגה טיפולית. אני אימא לשלושה, ראיתם פה, מרווה רימון ושקד, נשואה לשגיא וחיה בירושלים, יש לי קליניקה שבה אני מטפלת. למדתי גם בארץ בפרידמן, למדתי בהודו 7 שנים, למדתי כמה מרכזים שונים, וכתוב ביניהם קבע לפ"ם, שכבר קיים 100 שנים. מטפל באיורבדה וביוגה, רק דברים טבעיים, והיום זה מה שאני עושה בחיי, באמת להעביר את הידע הזה הלאה ולתת לו לכל מי שמוכן לחלוק איתי את הידע הזה. אז קצת היסטוריה של האיורבדה. זה לא עובר לי? אוקיי. אז המילה איורבדה נהיה משתי מילים, איור ובדה. איור זה חיים או אריכות ימים, ובדה זה ידע. רוצה לכם לשמוע את המילה הזאת, בדה. בהודו העתיקה יש עד היום כתובים שנקראים הבדות, שזה בעצם הידע הקדום ההודי שנכתב לפני 1000 שנים. לפני שהוא עבר לכתב, הוא עבר מאב לבן, ממורה לתלמיד, על ידי שינון של אותם כתובים, ממש כמו שאנחנו לומדים לבר מצווה בישראל עם הטעמים השונים, וככה הידע הזה נשמר עד שעולה על הכתב. זה ידע שמשוערך כ-5000 שנה אולי לפני, ובעצם זה מביא את האיורבדה לרפואה הכי עתיקה בעולם, ואנחנו יכולים להסתכל לפי השם שלה, שהאיורבדה, כן, אין בעיה, אני רק רוצה גם ככה זה בסדר, רואים אותי גם בבית. אז לפי השם של האיורבדה אנחנו כבר יכולים להבין מה הפילוסופיה, התורה, הרפואה הזאת באה להגיד. ידע שנותן לנו אריכות ימים. אוקיי? זה לא רק רפואה. כי
אם יהיה לנו את הידע הזה, אנחנו נוכל לחיות חיים יותר ארוכים. בדרך כלל כדי שנוכל לחיות חיים יותר ארוכים, אנחנו גם צריכים להיות בריאים, נכון? כולנו רוצים להצליח בחיים מבחינה של חיים אישיים, שיהיה לנו אהבה וקשרים יציבים, ושנצליח מבחינה כלכלית ולהגיע לשגשוג של כלכלי ואישי ומשפחתי, וגם שגשוג ואושר אמיתי, שזה אחת המטרות העיקריות בפילוסופיות המזרחיות, להגיע לשחרור של הנפש שלנו. אז כל מיני מטרות תגידו לי, יש פה מישהו שלא רוצה את מה שאמרתי, מהדברים האלה? כולנו מסכימים? אז כדי שנוכל להגיע למטרות האלה, שהאיורבדה שמה אותן כהמטרות העיקריות של החיים שלנו, אנחנו צריכים לחיות בגוף בריא. גוף שאינו בריא לא יוכל להגיע למטרות האלה. וזו בעצם המטרה העיקרית של האיורבדה, לשמור על הבריאות שלנו, כדי שנוכל להגיע למטרות החיים. אז לפני שהרפואה הזאת באה לטפל באיזושהי מחלה, קודם כל רפואה מונעת. לפי השם אנחנו יכולים לראות על ידי ידע של החיים, אם נדע אותו, נוכל למנוע את כל המחלות. אנחנו נוכל על ידי אורח חיים בריא, על ידי איזון של הטבע המולד שלנו, שאנחנו נדבר מה זה אומר הטבע המולד שלנו, אנחנו נוכל לשמור על בריאות, ולא נצטרך ללכת למטפל. האיורבדה בהודו היא דבר שקיים גם בתרבות ההודית, כל כך מושרשת היום. אם תשאלו, יצא לי בשנותיי שחייתי בהודו לשאול ילדים בהודו על כל מיני מאכלים, הם ידעו להגיד, האוכל הזה עושה כאב בטן, האוכל הזה עושה גזים, האוכל הזה מחמם את הגוף, זה מותר לאכול בחורף, זה מותר לאכול בקיץ. זה ידע שעבר עם הדורות בתוך המשפחות, שבעצם מגיע גם הידע הכל-כך מיוחד של האיורבדה, שאם אנחנו חיים לפיו אנחנו נוכל להבין מה טוב לנו, מה לא טוב לנו, מתי טוב לנו, כמה טוב לנו וכן הלאה. אז קודם כל רפואה מונעת, וזה הקסם המדהים שלה. אם יש לנו אותו, אנחנו יכולים לטפל בעצמנו. אבל אם כבר יש איזה שהן מחלות, לצערנו בעולם יש גם מחלות, זו רפואה שיודעת גם לטפל במחלות שונות. הרפואה האיורבדית היא מתחלקת לתתי תחומים, יש גם רפואה פנימית, רפואת ילדים, רפואת נשים, כירורגיה ועוד, והטיפול במחלות נעשה על ידי התאמה של תזונה מותאמת אישית, על ידי שינוי אורחות חיים, על ידי צמחי מרפא שונים, תרופות שונות שהן לרוב צמחיות, ניקויים של הגוף, והאיורבדה משתמשים הרבה בניקוי הגוף כדי לנקות את המחלות החוצה מגופנו, ולהחזיר לעצמנו את האיזון הפנימי שלנו. כל אלה בעצם כלים שהאיורבדה משתמשים גם הרבה ביוגה. דבר ראשון אמרה לנו מקודם, היוגה והאיורבדה ממש הולכות יד ביד. יוגה, מדיטציה הם כלים טיפוליים שמשתמשים בהם כדי להבריא ממחלות על ידי הרפואה האיורבדית. מהי בריאות לפי האיורבדה? האיורבדה מסתכלת על האדם כמשהו שלם. ברפואה המערבית, כואבת לי השן, אני הולכת לרופא שיניים. כואב לי הראש, אני אלך לבדוק למה יש לי כאב ראש. כואב לי בעיכול, אני אלך לרופא גס. כל רופא מטפל במערכת אחרת. הרפואה האיורבדית אומרת, אדם הוא שלם, כמו היום בישראל זה כבר לא כזה נשמע משהו דמיוני, יש לנו הרבה רפואה הוליסטית, שונה, אבל זה רפואה שמשתייכת לכל המדדים של טוב בני אדם. אדם שהוא בריא, הגוף שלו, פיזי, צריך להיות בריא, החושים שלנו צריכים להיות בריאים, המצב המנטלי וגם הרוחני. שכל אלה מתקיימים, אנחנו נראה שיש בריאות בגוף. האיורבדה, אני אגיד כמה מילים ככה על איך היא התגלגלה בעולם. אמרתי, היא מגיעה מהודו, מאוד מאוד עתיקה, והיא
שומשה בכל הארצות מסביב להודו במשך אלפי שנים. עם השנים היא קצת נעלמה מהודו, הודו נכבשה על ידי כל מיני כובשים שונים, וככה הזיזו את האיורבדה הצידה. עם הבריטים, עם הכיבוש של הבריטים, האיורבדה חזרה להודו בצורה קצת שונה. הבריטים הכניסו גם את הרפואה המערבית, והיום רופא איורבדי שלומד בהודו לומד גם רפואת MD וגם הרפואה האיורבדית. אז אפשר ככה, יש לזה יתרונות שאנחנו יכולים לקבל את הידע משתי הרפואות השונות, אנחנו יכולים למקבל האיורבדית. מצד שני הרבה מאוד דברים נעלמו. הרפואה האיורבדית הייתה גם רפואה שהשתמשה בכל מיני טקסים רוחניים ופולחנים שהיום מי שלומד אותם במערב לא משתמש בידע הזה, ואנחנו משתמשים בעיקר במה שמתאים לנו היום. האיורבדה היום התפשטה בכל העולם, יש הרבה מרכזי לימוד האיורבדי בארצות הברית, באוסטרליה, גם בישראל. בישראל לימדו האיורבדה בכל מיני מקומות שונים, רידמן לימדו, ברושים לימדו, עכשיו בתל אביב יש את פרנה ודה שהם מלמדים, ואפשר ללמוד גם בישראל האיורבדה. שאלה שנשאלתי לפני כן, אז בהחלט אפשר ללמוד את הידע הזה גם היום. אז מה האיורבדה באה לספר לנו? מה היא באה לספר לעולם? למה היא כל כך מיוחדת בשונה מרפואות אחרות? האיורבדה מביאה את הידע שלה מהתבוננות בטבע, טבע בחיות, ושואבת את הידע הזה מהם, ומרכיבה את אותם אלמנטים טבעיים על החיים שלנו בני האדם. יש לנו פה 5 אלמנטים, 5 יסודות טבעיים, הפנצ'ה מהבוטה, 5 היסודות הגדולים שעליהם מתבססת האיורבדה, וביחד הם יוצרים 3 כוחות, 3 אנרגיות שונות שנקראים דושות, וטה, פיתה וקפה. זה נשמע כמו, שתיים מהם קפה ופיתה נשמעים כמו מילים בעברית, במשמעות אחרת לגמרי, אבל זה לא אותה משמעות. אנחנו יכולים לראות פה את האנשים האלה, וטה, פיתה וקפה, ואלה בעצם אנרגיות שמהם כל העולם מורכב. אני אנסה עכשיו לפשט את זה כדי שנוכל להבין מה זה אומר הדבר הזה. אז יש לנו את אנרגיית האדמה, את יסוד האדמה, יסוד המים, יסוד האש, יסוד האוויר ויסוד החלל. 5 יסודות מרכזיים שנמצאים בכל דבר בטבע. אוקיי? חלל, כן. אני אנסה להראות לנו, אנחנו לא נתייחס לעולם כולו, אנחנו נתייחס בעיקר על הגוף שלנו, בני האדם, איך אנחנו רואים את היסודות האלה בתוך הגוף שלנו. יסוד האדמה הוא יסוד שנותן יציבות, okay? הוא נותן לנו את המבנה שעליו אפשר להיבנות. האדמה, אם אני רוצה לשתול זרע באדמה, לשתול עץ באדמה, אני צריכה להכניס את הזרע לתוך האדמה, והאדמה תיתן לו את היציבות שבה הוא יכול להצמיח שורשים, והגזע שלו יוכל לגדול, והענפים שלו, ובסוף גם הוא יוכל לתפקד. אבל בלי אדמה, הוא לא יוכל ליצור את המבנה הזה. אז האדמה בגוף שלנו היא בעצם המבנה, היא היציבות, היא הכבדות שיש לנו בתוך האדמה. אתם יכולים להרגיש את הגוף, תרגישו רגע את הגוף שלכם, העצמות שלנו, השלד שלנו, הבסיס שלנו, היא האדמה שיש לנו בגוף, זה העצמות, והשרירים, והשומן שיש לנו בגוף, כל אלה הם יסוד האדמה, לכולם הם נמצאים בתוך. היסוד השני, יסוד המים, זה יסוד שנמצא לנו בגוף, 70% מהגוף שלנו הוא מים, יודעים את זה, אבל אנחנו נתייחס אליו בהקשר של
לחות, המים נותנים לנו לחות וסיכוך, אוקיי? יש לנו מים בזיעה שלנו, בדמעות שלנו, בריריות של האף, ברוק שלנו, במערכת העיכול שלנו, במפרקים, אוקיי? כדי שהמפרקים שלי יוכלו לזוז, צריך להיות לי נוזלים בתוך המפרקים, מסככים את המפרקים, זה נותן את האיכות של שומן, זה שומניות, אוקיי? כמה שיש לי יותר לחות בגוף, יותר יסוד מים, יהיה לי יותר איכות של שימון בגוף, פחות יובש, אוקיי? שמן הוא ההפך מייבש. כשיש לי יובש אני ארצה לשים שומן כדי להוריד את היובש. כולנו מרגישים את המים האלה. היסוד השלישי זה יסוד האש. האש, הדבר העיקרי שלה, מה הוא עושה? לחמם, ומה עוד היא עושה האש? שורפת. נכון, מה זה אומר לשרוף? אם אנחנו מסתכלים על הגוף, זה עושה איזושהי טרנספורמציה. האש לוקחת חומר אחד, הופכת אותו לחומר אחר, אוקיי? היא שורפת אותו, היא מעכלת אותו, אם אנחנו מסתכלים על הגוף. התכונה העיקרית של האש בגוף זה עיכול. לוקחת את האוכל למשל שאנחנו אוכלים, אנחנו מכניסים מרכיבים מסוימים, והם בונים לנו את הגוף במרכיבים שנראים אחרת לגמרי, דרך האש. האש היא זאת שעושה את השינוי, את הטרנספורמציה, היא משנה את החומר למשהו אחר, אנחנו רואים את זה גם בתודעה שלנו. האש היא לא נמצאת רק בעיכול, היא נמצאת גם במים שלנו. אני לוקחת, עכשיו אתם מקשיבים למידע שאני מספרת, מכניסים את זה לתוך המוח שלכם, ומקבלים דרך האש את היכולת להביא את זה ולהפוך את זה למידע שנמצא אצלכם בפנים. אוקיי? אז זה גם טרנספורמציה מנטלית, גם טרנספורמציה פיזית. אז זה יסוד האש, וכמובן חום. חום, האש היא מאוד מאוד חמה, ולפעמים גם חמה מדי בסוף. היסוד הרביעי זה יסוד האוויר, הוא נמצא לנו בגוף בכל מיני דברים שאנחנו נדבר עליהם. האוויר עצמו, התכונה העיקרית שלו, זה שהוא כל הזמן זז, נכון? האוויר בתוך הגוף נכנס לנו דרך הנשימה, אנחנו נושמים פנימה, נושמים החוץ, כל הזמן יש תנועה של אוויר שנכנסת ויוצאת. אז היסוד, ההתפתחות העיקרית של האוויר היא תנועה. תנועה יש לנו בגוף בכל דבר. איפה יש לנו תנועה? הדם, נכון, הדם זורם כל הזמן. הלב שפועם, יפה. מערכת העצבים, מערכת העיכול, כל הזמן בתנועה פריסטלטית הולכת למטה. השרירים שלנו זזים, אנחנו הולכים, אנחנו מדברים, בכל דבר יש תנועה. בלי תנועה אין חיים, בלי אוויר אין חיים. זה היסוד הכי מניע וגם הכי מוציא אותנו מאיזון. אנחנו בסוף נדבר עליו, תראו, האוויר הוא היסוד שהכי מוציא אותנו מאיזון, ותמיד נרצה קודם כל לאזן אותו. זה היסוד שיוצר הרבה מאוד תנועה, וגם אם התנועה היא לא נכונה, אנחנו נרגיש את זה. היסוד האחרון הוא יסוד החלל. חלל זה משהו שאנחנו חיים בתוכו. אנחנו חיים בתוך מרחב מסוים. אז הגוף שלנו תופס מרחב בעולם. יש לנו גם חללים קטנים בתוך הגוף, יש לנו חלל של הריאות, וחללים בתוך מערכת העיכול, וחללים בסינוסים בראש שלנו. יש לנו גם חללים בתוך הגוף, אבל זה איזשהו מרחב שאנחנו תופסים בתוך החלל הזה. אז אלה חמשת היסודות, ומה זה קשור לבריאות שלנו, מה זה קשור לאיורבדה, נשמע קצת כמו סינית אולי, אבל או הודית, בישראל תמיד אומרים הכל נשמע כמו סינית, אבל אני בתור דוברת הינדית, אני מבינה גם הינדית, אז סינית זה ממש לא. אז איך זה קשור אל החיים שלנו? אז אמרתי שהיסודות האלה מתחברים לשלוש אנרגיות שונות. והאנרגיות האלה יוצרות לנו טיפוסים. טיפוסים שנקראים וטה, תיטה וטה. אז נתחיל מטיפוס הקפה. הקפה זה יסוד האדמה והמים יחד. אוקיי? כל טיפוס יש בו שני יסודות שמתחברים יחד. הבסיס שלו אנחנו נגיד שזה יסוד האדמה.
ובואו נפשט את זה לבני אדם. מה זה אומר, איך זה מתנהג, איך אנחנו יכולים להרגיש את היסודות האלה בתוך החיים שלנו. קאפה, אנשי קאפה, זה אנשים שנולדים עם יסוד אדמה מוגבר בתוך הגוף שלהם. האדמה יש לה כל מיני תכונות, היא מאוד יציבה. אנחנו עומדים על האדמה, נכון? היציבות שלה נותנת לנו גם נינוחות, אנחנו יכולים לנוח עליה, אפשר להרפות עליה, היא נותנת לנו איזשהו ביטחון, אוקיי? כבדה, האדמה היא כבדה, היא קרה, ויש בה גם לחות בתוך האדמה, יש בה גם מים, אוקיי? תכף ניכנס קצת יותר לאיך זה נהג בתור בן אדם. אז זה אנשי ככה. היסוד השלישי והרביעי והשני, מים ואש, מתחברים ביחד לאנשי פיתה. אש וקצת מים, בעיקר אש, אנחנו רואים בעיקר את האש, זה אנשים שיש בהם הרבה מאוד אש. מה התכונות של האש? זה חום, חדות, אדמומיות, האש היא אדומה, יש בה גם קצת לחות, יש בה גם מים, ובעיקר היא מעכלת. האש היא שורפת ומעכלת, כמו שאמרנו, היא עושה את השינוי, את הטרנספורמציה. ובאטה זה אנשים שמחוברים מאוויר וחלל יחד. שני יסודות שהם נמצאים איפשהו פה, אוקיי? גבוה בשמיים. אסטרונאוטים יכול להיות. כשהם נמצאים בחלל הם בטוח נמצאים עם האופי של, עם האיכות של באטה. אז החיבור של שני יסודות מאוד מאוד גבוהים, שאנחנו נדבר בעיקר על האוויר בתוכם. האוויר הוא, אמרנו, תנועה, יש בו איכות של יובש, כי האוויר הוא נורא מייבש, אנחנו מרגישים את זה עכשיו בעונה הזאת, שהכל מתחיל קצת להתייבש, למרות שבישראל הסתיו הוא נדחה לנצח, במיוחד בתל אביב. אז יש בו יובש, יש בו קור, יש בו חספוס קצת, הוא מחספס אותנו. כן, הוא קליל, אין לו משקל לאוויר, הוא ממש קליל. אז אלה האיכויות של שלושת הטיפוסים. מה זה אומר הטיפוסים האלה? לפי היורבדה, וזה בעצם המתנה הכי גדולה שהיורבדה באה להם. אנחנו בתור בני אדם נולדים עם, כולנו אמרנו יש את כל היסודות האלה, נכון? וכולנו הרגשנו את הדברים האלה בתוך הגוף, אבל כל אחד נולד עם כמות אחרת של אותם יסודות. יש אנשים שנולדים עם יותר אדמה, יש אנשים שנולדים עם יותר אש, ויש אנשים שנולדים עם יותר אוויר. זה משהו מולד, הוא לא ניתן לשינוי, וזה הבסיס של היורבדה. אנחנו תמיד רוצים להשתנות, לשנות את עצמנו, לשנות את האנשים שסביבנו. למה מישהו כל כך איטי? אני רוצה שהוא כבר יזוז יותר מהר. למה המחשבות שלה כל הזמן רוצות למקום אחר? זה משהו שהוא מולד. אנחנו לא יכולים לשנות את אחוזי האנרגיות האלה שנולדנו איתן. זה נקרא בסנסקריט פרקריטי, הטבע המולד שלנו. ואם אנחנו הולכים למטפל היורבדי, הוא יאבחן אותנו ויגיד לנו, אתם אחוז כזה של ואטה, אחוז כזה של קאפה ואחוז כזה של פיתה, וכולנו יש את כולם, אבל בכל אחד בדרך כלל יש שתי איכויות, שתי אנרגיות יותר דומיננטיות. זה אומר שיהיה או ואטה ופיתה ביחד, או פיתה וקאפה ביחד, או קאפה וואטה ביחד, שילוב של שניים ביחד, והשלישי יהיה מאוד מאוד נמוך. אני אתאר עכשיו מה זה אומר כל אדם, אבל תזכרו בתיאור שלי שתמיד יש שניים. כן, אני מתארת עכשיו כל אחת מהאנרגיות, אבל תמיד אנחנו שניים, אז זה לא אומר שכל מה שאני אומרת על אותו טיפוס חייב להיות בכולנו, כי יש לנו גם מזה וגם מזה. אז איך נראה בן אדם שנולד מבחינה גנטית עם קאפה מוגברת, אדמה ומים? אנשים שהם נולדים ככה, יש בהם את האיכויות של אדמה ומים. זה אומר שהם אנשים מבחינה פיזית יותר רחבים, כי האדמה היא גדולה, היא רחבה, היא
כבדה, יציבה, אז הם יותר יציבים, הגוף שלהם נראה קצת יותר גדול, זה לא אומר שהם שמנים, אבל כן יכול להיות להם נטייה להשמנה, יש להם יותר אחוזי שומן בגוף, העצמות שלהם מאוד חזקות, הם לא שבירים, הם לא נשברים בקלות, ההליכה שלהם היא מאוד איטית, הדיבור שלהם מאוד איטי ונעים, מערכת העיכול שלהם עובדת לאט, לא כל כך רעבים, הם לא זקוקים להרבה אוכל, עד שהם מעכלים, לוקח זמן לעיכול, ומבחינה תודעתית זה לא רק פיזי, כל מה שאנחנו מתארים, יש גם איכויות תודעתיות, זה נקרא גונות, רג'ס תמאס וסאטה, אז מבחינה תודעתית אנשים שהם יותר דומיננטיים של אדמה הם אנשים גם יותר כבדים פיזית וגם יותר כבדים מחשבתית. קשה להזיז אותם גם פיזית, בואו נלך לאנשים, אני מעדיפה לשכב על הספה, לעשות שינויים בחיים, לעבור עבודה, לעבור דירה, זה דבר שהוא יותר מאתגר בשביל אנשים שהם עשויים מיסוד האדמה הדומיננטי. זה אנשים שמהצד השני גם מאוד רגועים ושלבים, האדמה היא מקבלת את כולם, כל מה שנזרוק אליה, גם את כל הזבל שאנחנו שמים, היא מקבלת. הם אנשים שמקבלים את כולם, מאוד מאוד רגישים ואוהבים, ובדרך כלל שמחים, אנשים שמאוד נעים להיות לידם, הם לא מדברים הרבה, הם אוהבים להקשיב, ובגלל זה כיף לנו להיות ליד מישהו שרוצה להקשיב לנו כל הזמן. ובצד הפחות חיובי, הכבדות והאיטיות והעייפות יכולה ליצור, והיציבות יכולה גם ליצור הרבה עייפות וכזה חוסר רצון לעשות דברים, אז אנחנו יכולים לראות גם את הדברים החיוביים וגם את הדברים שלנו. אתם יכולים להכניס מישהו שאתם מכירים לרובריקה הזאת, אולי את עצמכם, אולי במשפחה, חברים, לתאר לכם איזה מישהו? לא? אף אחד לא מכיר איש שהוא ככה? את את עצמך, מצוין. אוקיי, אז זה באמת, אם אנחנו נחשוב, אנחנו תמיד נמצא אנשים שהם מתוארים קצת ככה, אבל כמו שאמרתי, תמיד יש שניים, אז זה לא אומר שכל הדברים שאמרתי יתקיימו בהם. אני עוברת לאנשי פליטה. אנשים שהם בנויים בעיקר מאש, קצת מים, זה אנשים שמבחינה פיזית הם לא גדולים ולא קטנים. יש להם הרבה כוח, יש להם הרבה אש, מאוד מאוד חם להם. פיזית הם רוצחים, הם שונאים את הקיץ, הם מזיעים הרבה כי יש להם הרבה לחוץ במים שלהם. אנשים שהם עצבניים בקיץ, מכירים אנשים כאלה? לא אוהבים. מבחינת העיכול שלהם, העיכול שלהם הוא מאוד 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 חזק. זה אומר שהכל מתעכל מאוד מהר, אין להם שום בעיות עיכול, יכולים לאכול כל מה שהם רוצים, באיזה כמות שהם רוצים, הכל מתעכל, נכנס, יוצא, אין שום בעיות בשום צד של העיכול. האש היא כל כך חזקה שהיא פשוט מעכלת את הכל. לפעמים אם היא כל כך חזקה, היא יכולה גם לשרוף את הגוף, ואז אנחנו נראה צרבות ואולקוס וכל מיני דברים שהם הצד הנגדי שהאש היא יותר מדי חזקה. מבחינה מנטלית זה אנשים מאוד חדים, האש היא מאוד חדה, היא יכולה לשרוף כל דבר, אוקיי? הם מאוד אינטליגנטים, אמרנו האש היא מעכלת, כל מה שנכנס מתעכל בצורה מאוד מהירה, הם קולטים דברים מאוד מהיר, אנשים ריאליים בדרך כלל, הם אנשים שמדברים בשפה שמאוד מאוד קל לעקוב אחריהם, ומאוד קל להאמין למה שהם אומרים, סוחפים אחריהם, יש להם המון תשוקה לחיים, תשוקה לפעולות, לעשות דברים, אז אנחנו יכולים לראות את זה בעיקר, לא רק בעיקר, אבל אצל אנשים שהם סוחפים אחריהם מנהיגים שיש בכל העולם, חייב להיות בהם איזשהו יסוד של אש, כל כך מלאי התלהבות שכולם יכולים ללכת אחריהם. בדבר היותר שלילי שלהם, האש שלהם מאוד מאוד חזקה שיכולה גם לשרוף את כל מי שסביבם, אז הם יכולים לדבר בצורה שהיא לא נעימה לאחרים, ולכעוס מאוד בקלות, להוציא את הזעם שלהם על אחרים. זה אנשים שלא כדאי להיות לידם כשהם עצבניים או כשהם רעבים,
כי אז זה מאוד מאוד עוזר. מכירים כאלה? רק הרבה חיוכים, זה אומר שאתם יכולים... זה נכון. אנחנו יכולים לראות באמת תרבותית שבעמים שונים יש יותר מאיכות שונה, מאחת מהדושות האלה, מאחת מהאנרגיות האלה, ובישראל באמת יש הרבה פיתה, הרבה מאוד אש. אנחנו עם שיש בו הרבה מאוד אש. אבל זה לא רק בישראל, זה בכל העולם. כל בן אדם שנלך אליו בכל העולם, אנחנו נוכל לראות את אחת מהאנרגיות האלה דומיננטיות. וזה מה שמדהים, זה לא קשור להודו, זה לא קשור לשום דבר אחר, כמו שכולנו נושמים, וכולנו יש את היסודות הבסיסיים האלה, וכולנו נתנהג גם אנשי פיתה בישראל, וגם איש פיתה בדרום אפריקה, וגם איש פיתה בקנדה יתנהג בדיוק אותו דבר מבחינת איכות. כמובן עם קצת תרבות שונה, למה זה חשוב לדעת? תכף נדבר על זה. אז תשמרי את השאלה הזאת לסוף ואני אענה על זה. אז אנשי בטה הם אנשים שעשויים מאוויר וחלל. אוויר וחלל אמרנו שיש בהם כלילות, חוסר יציבות והרבה תנועה, זה התכונות העיקריות, וגם אור האוויר הוא קר. האנשים שנולדים עם דומיננטיות של בטה הם אנשים שהם יותר כלילים, רזים, הגוף שלהם קצר יותר, העצמות שלהם קטנות יותר. מראש אנחנו יכולים לראות את זה במבנה הפיזי, אדם שהוא רזה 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 כמעט תמיד הוא יהיה אדם שיש לו דומיננטיות של בטה. יהיה לו גם עוד משהו שאנחנו לא תמיד רואים, כי לפעמים מערכת העיכול תהיה אחרת, אבל אנחנו נראה במבנה הפיזי שלו שהוא כל כך דק שזה בטה, זה לא משהו שהוא יכול לעשות דיאטה בשבילו, הוא יכול לאכול המון, אבל הוא לעולם לא ישמין. זה אנשים שהם מאוד רזים, העצמות שלהם מאוד שבריריות, הם נופלים ונשבר כי הכל מאוד קליל, אין שום אדמה יציבה שנותנת עדות וחוזק בגוף. מבחינת עיכול אנחנו רואים את חוסר היציבות של האוויר, התנועה של האוויר, שנותנת חוסר יציבות בעיכול. זה אנשים שלצערנו סובלים מהעיכול הכי לא אידיאלי, בוא נגיד ככה. יש להם הרבה בעיות עיכול, קשה להם לעכל כל מיני סוגים של מזונות, יש הרבה כאבי בטן ונפיחויות וגזים, כל דבר עושה להם איזשהו משהו לא טוב בבטן, ויש חוסר יציבות בזה שלפעמים יש שלשולים ולפעמים יש עצירות, שום דבר לא יציב במערכת העיכול. מבחינה מנטלית זה אנשים שהם נמצאים, אמרנו איפשהו בשמיים, הרוח ככה היא מאוד דומיננטיות במיינד שלהם, זה אנשים מאוד מאוד יצירתיים, אנשים שיכולים לדמיין דברים וליצור אותם. אז האומנים ונגנים וציירים, בדרך כלל יקחו את זה וירחיבו את זה לדברים שהם מאוד מאוד יצירתיים. זה אנשים שמאוד אוהבים שינויים, לזוז ממקום למקום, ללכת, מאוד אוהבים את התנועה, יש בהם הרבה תנועה, לפעמים זה לא כל כך בריא להם, כדאי להם להאט, אבל הם אוהבים את השינויים, תגידו להם מחר תקום, תיקח את התרמיל שלך ותיסע למדינה אחרת, הם יעשו את זה בשמחה, והם גם מאוד משתנים בדעות שלהם, אפשר בקלות להסיט אותם מדעה אחת לדעה אחת. אין להם אמונות יציבות, כי הכל, כמו שאמרנו, תקופות יציב. אז הטיפוסים האלה, הם אמרנו מולדים, אי אפשר לשנות, מבחינה פיזית אי אפשר לשנות את איך שהגוף שלי עובד, כן תמיד אפשר לשאוף לשינוי תודעתי מבחינת ההתפתחות הרוחנית שלנו. זה לא אומר שאני אוכל לשנות את איך הנהירות של המחשבות שלי קוראים, סוג החלומות שלי, זה דברים שהם כן מולדים ולא כל כך ניתן לשינוי, ותמיד אני יכולה לשאוף לרוגע, גם אנשי בטה, גם אנשי ביטה וגם אנשי ככה. ולמה זה חשוב להבין? מי אני? ואיך אני יכולה לגלות? אז איך אני יכולה לגלות? יש כל מיני דרכים. אחד הדרכים זה ללכת למטפל שיושב איתנו, עונים על המון שאלות, על כל אורח החיים שלנו,
המון שאלות מאיך אנחנו ישנים ואיך אנחנו אוכלים ומי החברים שלנו ואיך אנחנו מתנהגים ואיך היינו בתור ילדים, המון שאלות, יש בדיקות דופק, בדיקות לשון, הסתכלות על הבן אדם, איך הוא נראה פיזית, איך הוא מדבר, איך הוא הולך, כל אלה ייתנו לנו תמונה של מי הוא, וכשאנחנו מגלים מה הטבע המולד שלנו, שני דברים קורים. אחד, קודם כל אנחנו מקבלים את עצמנו. אני יכולה להגיד לכם, יש לי שתי ילדות, הקטן הוא עוד קטן מאוד, שתי ילדות מאוד שונות. אחת יכולה להוציא אותי מדעתי, אבל אם אני רגע זוכרת שהאופי שלה הוא מולד ויש בה הרבה בטה ופיתה, הרבה קופצניות והרבה אש והרבה תנועה, אני יכולה לקבל אותה ואני לא רוצה לשנות אותה. אז קודם כל הדבר הראשון זה שאנחנו יכולים לקבל את עצמנו כפי שאנחנו בלי רצון לשנות את עצמנו וגם את הסביבה שלנו. למשל, אני אתן דוגמה עוד פעם על ילדים במערכת החינוך. בישראל היום יש המון ילדים שמאובחנים עם בעיות קשב וריכוז. הרבה מהם, או כמעט כולם, יהיו אנשי ילדי בטה, הרבה תנועה, ולפעמים גם פיתה, הרבה אש. הם צריכים לזוז, הם צריכים להוציא את כל האנרגיה הזאת שיש להם. הם לא יכולים לשבת 45 דקות בתוך שיעור בלי לזוז ובלי לדבר ובלי שיתנו להם לבטא את כל התנועה שלהם. אז מה אנחנו עושים? אנחנו נותנים להם הבחנה שיש להם בעיות קשב וריכוז. אז אנחנו נותנים להם כדורים שיעצרו את התנועה שבהם. במקום לאפשר להם להוציא את האנרגיה שקיימת בהם מלידה. בדיוק לתעל את זה, לתת להם את מה שהם צריכים. אני יכולה הרבה יותר לקבל את חברים שלי שהיא חברה אחת מגיבה בצורה מאוד שונה מחברה אחרת. כי יש אנשים שיגיבו בלשתוק, כי הם אנשי ככה, ויש אנשים שיגיבו בלפעול ולעשות ולעזור, כי הם אנשי עשייה ופיתה ואש. אז כשאני מסתכלת ככה על העולם, פתאום הכל נהיה הרבה יותר רבוע. אז זה דבר ראשון בזה שאנחנו פתאום מבינים מי אנחנו, ושאנחנו שונים, אנחנו לא אותו דבר. הדבר השני שההבנה הזאת של מה הטבע המולד שלי ומה הטבע המולד של הסובבים שלי נותן לי, זה שאני יכולה להתאים לעצמי אורח חיים שיתמוך בטבע המולד שלי. מה זה אומר? כל אדם לפי האיורבדה הוא שונה. אין דיאטה אחת לכולם, כולם צריכים ללכת לישון בשעה הזאת, וכולם צריכים לעשות את הפעילות גופנית הזאת, וכולם צריכים להיות אנשי הייטק, או כולם צריכים להיות רופאים. כל אחד יש לו יכולות אחרות. וגם אנשים שהם פיתה ועוד פיתה הם לא יהיו אותם אנשים, כי יש אנשי פיתה שהאש שלהם מאוד חזקה, ויש אנשי פיתה שהאש שלהם היא חזקה, ויש להם גם אדמה. יש להם גם יציבות ורוב. אז כל אחד הוא כל כך שונה, שכל האורח החיים שלנו יוכל להיות מותאם בצורה שונה בין אחד לשני. וזה מה שאנחנו עושים באיורבדה. קודם כל מגלים מי אנחנו, ואז מתאימים לעצמנו את אורח החיים שלנו. יכול להיות שלדבר יכולה להבחין אותה. כן. כן, אני חוזרת על השאלה למי שבבית, ששואלים אם יכול להיות שמטפל אחד מאבחן בצורה אחת, ומטפל אחר מאבחן בצורה אחרת. כן, זה לא מדע מדויק. בהחלט כן. לרוב זה יהיה את 20% פיתה ו30% וטה, זה משתנה עם השנים, הבסיס נשאר, אבל יש שינויים שאנחנו בעצם יוצאים מאיזון. אנחנו רוצים, כשאנחנו מטפלים באיורבדה, אנחנו רוצים להחזיר לאיזון שאיתו נולדנו. כל הזמן אנחנו באיזשהו שינוי, החיים הם דינמיים, אנחנו כל הזמן יוצאים מאיזון, קצת האש עולה בנו, אז אנחנו רוצים להוריד אותה. אנחנו רוצים אבל לחזור לאש הטבעית שאיתה נולד. זה תמיד מה שנולדנו הוא נכון לנו. אנחנו תמיד רוצים לאזן את עצמנו לפי איך שאנחנו בטבע המולד שלנו. אם יש לנו יותר מדי כעסים, בגלל שהאש שלנו נהייתה יותר מדי חזקה, אנחנו נרצה לאזן אותה. אבל זה לא אומר שנפסיק להיות אנשים מלאי תשוקה, ונפסיק להיות אנשים שהם מתבטאים יותר בצורה מאוד חדה. תמיד אנחנו נשאר עם האופי שאיתו נולד. אז אנחנו לא הולכים עכשיו להבחן את כולכם,
לא, גם לא חלק, אנחנו לא נאפשר לכם, אבל כן מה שאנחנו נעשה, אני כן רוצה לתת לנו היום כלים שהם מתאימים לכל הדרוש, לכל שלושת הטיפוסים, שהם הכלים הבסיסיים של האיורבדה, והם אומרים לנו, אם נשתמש בכלים האלה, כולם, גם אם אני ואתה, גם אם אני פיתה, גם אם אני ככה, אני אקבל חיים יותר מאוזנים ובריאים, אם אני אעבור על הכללים האלה. כן, הרג'ס זה גונות, זה האנרגיות המנטליות, הרג'ס היא מאוד דומיננטית באוויר, בתנועה, תמאס זה אנרגיה של אדמה, אבל האדמה שהיא לא כל כך טובה, זה כבדה מדי, וסטווה היא מתאימה לכולם, סטווה זה ציטוט טוהר, זה משהו שכולנו רוצים להגיע אליו, כולנו רוצים להיות במצב סטווה, מצב של שקט, איזון ושלווה. אז דבר ראשון שאנחנו נדבר עליו זה מערכת העיכול. לפי האיורבדה מערכת העיכול היא האיבר המרכזי שיוצר בריאות בגוף, ואם מערכת העיכול שלנו עובדת טוב, אנחנו נשמור על איזון ובריאות. זה לא משנה איזה טיפוס אנחנו. מערכת העיכול, המרכז שלה זה בקיבה שלנו, אתם יכולים להרגיש אותה פה, מתחת לחזה בצד שמאל, יושבת לנו הקיבה, ובתוכה יש דבר שנקרא לפי השפה הסנסקריט אגני, אש, אש העיכול. האגני שלנו היא האחראית המרכזית לבריאות הגוף שלנו, ודרכה אנחנו בעצם מזינים את הגוף. אם האש שלי היא טובה, כל מה שאני אוכל יתעכל ויזין אותי. אם האש שלי לא טובה, חלשה מדי או חזקה מדי, מה שאני אוכל לא יזין אותי. הוא יגרום לי לאט לאט למחלות, בזה שאני מכניסה דברים שלא מתעכלים בצורה טוב, ולאט לאט הם הופכים להיות ריאליים לגוף. אז בואו ניקח את התמונה הזאת של הקיבה, ולדמיין, כמו שזה נראה פה, יש פה ממש אש. לדמיין שזו איזושהי מדורה, האש הזאת זה בעצם המיצי קיבה שנמצאים לנו בקיבה, החומציות שהיא החומצה הכי חזקה שיש לנו בגוף, ממש אם שמים אותה על הרצפה היא עושה חור ברצפה מרוב שהיא חזקה. האש הזאת, תדמיינו מדורה. הדלקתי אש בטבע, שמתי קרשים, האש דולקת, אבל היה איזה ילד שהתלהב ורצה לשים עוד ועוד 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 קרשים. מה קורה כשאני מכסה את כל המדורה בקרשים? האש נחנקת, או שהיא ממש תהיה גחלים קטנים שינסו ככה לזה, או שהיא תכבה לגמרי, אוקיי? אז מה קורה כשאני מכניסה לקיבה שלי, למדורה שלי, המון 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 אוכל, דוחפת, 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 מה קורה לכל מיצי העיכול שלי? נחנקים, הם לא יכולים לקבל את כל האוכל. אוקיי? דבר נוסף, לקחתי את המדורה, שמתי את הקרשים, בוערת המדורה, ומה לקחתי? קנקן שלם של מים, שפכתי על האש הזאת מים. מה יקרה לאש? תכבה. מה אנחנו עושים, בישראל במיוחד? בזמן שאנחנו אוכלים, האש שלנו דולקת, הכנסנו את האוכל, ואז מגיעים לרגע השתייה בזמן האוכל, ולא רק שתייה, גם אנחנו שותים מים עם מלא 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 קרח. אנחנו שותים מלא מים. מה עשיתי לאש? חיביתי. אוקיי. הדבר האחרון, לקחתי מדורה. שמתי עליה קרשים, לקחתי איזשהו גיגית גדולה, עשיתי אותה וחסמתי לה את כל האוויר. מה יקרה לאש? תכנה. מה הבנו? האש שלנו צריכה מרחב, לפעול בתוכה, שיהיה לה את האפשרות לשרוף את הקרשים בכמות של קרשים שהיא לא גדולה. האש שלנו צריכה שלא נשפוך עליה מים, והדבר הנוסף זה צריכה שיהיה לנו אוויר, שיהיה לה מרחב לנשום, בלי חמצן, אין אש. אז מיצי העיכול שלנו זה ממש אש אמיתית שנמצאת לנו בתוך הקיבה. וכדי שאנחנו נעכל את האוכל בצורה טובה, אנחנו חייבים שהאש הזאת תהיה חזקה. מראש אני אגיד אנשי פיתה, האש שלהם יותר חזקה משל כולם. אנשי קפה, האש שלהם חזקה ויציבה, ואנשי וטה, האש שלהם כל הזמן משתנה. אבל כולנו צריכים אש
טובה כדי להקל. לא משנה אם אני אוכל את האוכל הכי בריא בעולם, אוכל אורגני, ואוכל מונבט, ואוכל סופר פוד, אם אני אעשה את כל הדברים שעכשיו אמרתי, אדחף המון דברים פנימה, אשפוך על זה הרבה מים, האוכל הזה לא יתעכל ויזין אותי בצורה שהיא מצווה, הוא יתעכל כרעל. ולפי התורה של האיורבדה, האיורבדה אומרת שאם אנחנו נאכל ככה פעם בארוחת שישי, מדי פעם אנחנו ממלאים את הקיבה שלנו יותר מדי, לא נורא. אבל אם אנחנו נעשה את זה כל יום, לאט לאט הגוף יצבור רעלים. יש לנו מפני רעלים בגוף, הכבד שלנו יודע לפנות, אבל אם אנחנו נצבור עוד ועוד ועוד ועוד, נעמיס על הגוף המון רעלים, הגוף לא יצליח לפנות את כולם, ולאט לאט הם יצטברו איפשהו, כל אחד במקום מיקום ההכלה שלו בגוף, ולאט לאט מה שיקרה זה שיבצרו לנו מחלות, ככה נוצרות מחלות היום. אני אגיד שזה לא רק אוכל פיזי, זה גם אוכל מנטלי. אז מה הסימנים שהאש שלי היא בריאה? איך אני יודעת שמערכת העיכול שלי טובה? סימן הראשון זה רעב. אם אני רעבה, בשעות שבהם אני אוכלת, והרעב הוא כזה שבא לי ממש לאכול, זה סימן שהאש חזקה, היא אומרת, אני בוערת, תביאו לי קרשים, אוקיי? אז זה מאוד בריא שיש תחושת רעב. הרבה פעמים אנחנו חושבים שתחושת רעב, במיוחד לאנשים שרוצים להרזות, שתחושת רעב היא משהו לא בריאה, אנחנו רוצים לדכא אותה. יש דיאטות היום שאומרים לשתות הרבה מים לפני האוכל, זה סותם לנו את תחושת רעב, אז מה עשינו פה? חיבינו את האש, ואז הכנסנו אוכל בלי שיכולים. אז תחושת רעב זה סימן לבריאות של האגני שלנו, של אש העיכול. הדבר השני זה איך אנחנו מרגישים אחרי האוכל. אנחנו מרגישים כלילים, יכולים להמשיך לעשות את פעולות היום, אין עייפות, אין כבדות, מצוין, האש שלנו עובדת טוב. הדבר השלישי זה איך היציאות שלנו, אנחנו לא סובלים בצד השני של מערכת העיכול. אין כאבים, ואין נפיחות, ואין עצירות, ואין שלשולים, הכל יוצא בצורת תקינה. צורת תקינה היא שונה בין כל אחד לשני. אין משהו שהוא אחיד לכולם, אנשים שהם פיתה יכולים ללכת בין פעמיים ושלוש לשירותים ביום, העיכול שלהם מאוד מהיר, אנשי ככה זה בדרך כלל יהיה משהו מאוד יציב וסדיר פעם ביום, ואנשי ואתה גם פעם ביומיים או שלושה, זה תקין. Okay? אבל אם זה יציב וסדיר, ואין כאבים, ואין נפיחות, ואין כבדות בבטן, אז זה אומר שהאש שלנו טובה. אז אלה שלושת הסימנים שהאגני שלי בריאה. אם היא לא בריאה, אם אין לי תחושת רעב, ואני עייפה ונרדמת במשרד אחרי האוכל, וכל הזמן סובלת מכאבים וגזים, סימן שאני רוצה לחזק את האש. אוקיי? אז איך אני יכולה לחזק את אש העיכול, וזה לכולם, לא משנה איזה טיפוס. הדבר הכי חשוב שנותן לכולנו יציבות ואיזון זה סדר. סדר בחיים בכלל, אבל בארוחות. אם הגוף שלי יקבל ארוחת בוקר, לדוגמה בשעה 8, ארוחת צהריים בשעה 12 וארוחת ערב בשעה 6 בערב, האש הזאת, יצא העיכול שלי ידעו להכין את עצמם, הם כבר יצאו לפני שהם מריחים את האוכל מתבשל ורואים את האוכל הטעים, שזה גם מגביר את יצא העיכול לצאת החוצה, אבל הם כבר ידעו שהולך להגיע לכאן מזון. אז הגוף הוא חכם מאוד, הוא לא מבזבז אנרגיה. אם הוא יודע שאני לא אתן לו סדר בארוחות, הוא לא יוציא מיצא עיכול סתם ככה, הוא יגיד, אני לא מבזבז על האישה הזאת אנרגיה. אבל שאני יוציא, היא לא הולכת להביא לי, יום אחד היא מביאה לי, יום אחד היא לא מביאה לי, יום אחד היא אוכלת ב6 בערב, יום אחד היא אוכלת ב9 בערב. למה שאני מבזבז אנרגיה? הגוף הוא פשוט מכונת חכמה. אז הסדר הוא הדבר הכי חשוב, וזה לא משנה כמה ארוחות אנחנו בוחרים לעשות ובאיזה שעות, תבחרו את הסדר שמתאים לכם בחיי היום שלכם, אבל תשמרו על הסדר. דבר נוסף זה מרווח בין הארוחות, אנחנו רוצים זמן להקל. אם אנחנו לא נותנים מרווח מספיק גדול בין ארוחה לארוחה, האוכל לא יוכל להתעכל. אוקיי? מרווח הוא משתנה בין סוג האוכל שאנחנו אוכלים, אם אכלנו ארוחה מאוד גדולה, נרצה לתת לפחות 3 שעות, אם אכלנו ארוחה קטנה, אנחנו עדיין רעבים, אז זה יכול להיות גם 1.5 שעות, ואנחנו רוצים לתת זמן.
יש מחקרים שמראים, אתה כמות מזון לשני אנשים, ואחד יאכל את זה 3 ארוחות מסודרות, והשני יאכל את זה בנשנוש לאורך כל היום, מי שנשנש את זה לאורך כל היום ישמין, הרבה יותר. כי היכולת עיכול, האש לא יכולה להישאר בוערת לנצח. וגם אם בוערת לנצח, היא בוערת כזה, גחלים קטנים כאלה, אז היא לא יכולה להיות. אז לשמור על הסדר ועל המרווח. כן. אז נשאלה השאלה אם כדאי לאכול 2 ארוחות ביום ולעשות צום גדול של למשל 12 שעות, שהיום זה דיאטה מפורסמת בישראל 8-16, היא לא מתאימה לכולם, היא מתאימה לאנשי ככה, שלא צריכים הרבה אוכל. אנשי וטה, אם הם יעשו את זה, זה יהיה להם חוסר איזון. אנשי פיקה, אם הם יעשו את זה, הם יישרפו, יהיה להם בעיות של קודש. לככה זה יכול להתאים. באיורבדה אין דבר שהוא מתאים לכולם, כל אחד לפי האופי שלו. לפי הטבע המולד שלו. מי שיש לו הרבה אש, הוא צריך לאכול יותר ולהזין את האש. ומי שהאש שלו לא יציבה, צריך לאכול קצת ארוחות יותר קטנות, וקצת במרווחים יותר קטנים. אנשי ככה לא צריכים הרבה, הם יכולים לאכול 2 ארוחות ביום, וזה יספיק להם, העיכול שלהם איתי עד שהם מעכלים, וזה, ואז הם יכולים צום ארוך. כולנו כדאי לעשות צום בלילה, לא לאכול בלילה. נכון. בסדר, אנחנו נדבר על זה. אז דבר נוסף זה להפריד בין מזון לשתייה. אמרנו שלשפוך את המים על האש זה ממש לא טוב, אז אנחנו לא שותים בזמן האוכל, אם שותים וצמאים, אכלנו אוכל שהוא מצמיא מאוד, אפשר לשתות מים חמימים או מי ברז, לא מים קרים, לא מים עם קרח, כי זה ממש מחליש לנו את האש, וגם לשתות חצי כוס, לא לשתות עכשיו 2 כוסות בזמן הארוחה. אנחנו גם רוצים להפריד לפני האוכל ואחרי האוכל. לפני האוכל, אם אני שותה מיד ממש לפני, אני שוטפת את האש שלי, שוטפת את מיצי העיכול. אחרי האוכל, אני לא נותנת לאוכל להתעכל, אני מוסיפה לו עוד חומר, ופתאום העיכול הופך להיות, תחשבו כמו מכונת כביסה, אני מכניסה אליה את כל הבגדים, היא עובדת, פתאום אני מוסיפה עוד מים. ואז זה מוריד את היכולת של הניקיון של הכביסה. אבל אם עושים מרק, זה משהו נוזלי. אז כשהאוכל עצמו הוא נוזלי, זה משהו אחר. כבר לא נחשב לשתייה. ברגע שיש בו תבלינים, הוא מתעכל כאוכל. נכון. כדאי לשתות אולי הכי הרבה, הכי קצת, 15 שעה לפני. לתת למים להתעכל, ואז לשתות. ואז זה בדיוק זה מה שאמרתי, שיש דיאטות היום שאומרים לשתות ממש לפני האוכל 2 כוסות מים, אבל מה שזה עושה, זה הורס לנו, גם אחרי האוכל, זה הורס לנו את האש העיכול. אחרי האוכל אנחנו כן יכולים לשתות תה, צמחים, כל צמחי ארץ ישראל, נענה ולואיזה ולענה, זה צמחים, זוטה ושומר, זה צמחים שעוזרים לנו לעיכול, דווקא זה יכול מאוד להגביר את האש ולעזור לאש. צמחה הרבה, כוס לא גדולה, שלא תשטוף כל מה שיש בתוך העיכול. כמות קטנה, כמו ששותים בבדואים, בכוסות הקטנות, חצי כוס, זה נהדר אחרי האוכל. מה זה? נענה אמרתי, כן. דבר נוסף זה אכילה במצב שקט, כשהמים שלנו, השבות שלנו, מאוד מאוד מוצפות, אנחנו רואים את זה היום בחיים האלה, במצב של המדינה שלנו, אנחנו כל הזמן בהסתכלות של דברים שהם זזים ויש בהם הרבה תוכן שהוא לא כל כך מיטיב איתנו, כשאני במצב נפשי לא רגוע, ביצי העיכול שלי נמשכים חזרה. עשו על זה מחקר שמראה בזמן שבן אדם קיבל בשורה או הבהילו אותו, בזמן שהוא כזה בא לאכול, מה קורה לקיבה שלו? היא מתכווצת. אז אנחנו צריכים לאכול במצב שהיכולת עיכול שלנו היא טובה גם מבחינה מנטלית, שאנחנו צריכים להיות רגועים. היינו עכשיו בישיבה שהצבנו אותנו נורא, אנחנו לוקחים רגע 5 דקות להירגע, אפילו אם זה הזמן היחיד שיש לנו לאכול, עושים איזה נשימה כדי לאפשר לעיכול שלנו להתגבר בצורה טובה.
דבר נוסף זה לאכול כשהשמש נמצאת בשמיים. אנחנו מחוברים לכוחות של היקום, השמש לירח, כשהשמש בשמיים אנחנו צריכים לקבל את אותה אנרגיה של חום גם בתוך הגוף שלנו. האש שלנו הפנימית היא מאוד חזקה כשהשמש נמצאת בשמיים. אז אנחנו לא אוכלים אחרי השקיעה, לפי האיורבדה, מאוד לא מומלץ לאכול אחרי השקיעה, ואם אין ברירה כי אנחנו חיים במדינה שעובדים בה הרבה, אז אם אנחנו בוחרים ואין לנו ברירה לאכול אחרי השקיעה, כדאי לאכול אוכל שהוא מאוד קל לעיכול, שזה מרקים ותבשילים חמים, ירקות מעודים, דייסה, דברים שהגוף לא צריך הרבה אנרגיה לאכול אותו, לא סלט, לא דברים קרים כאלה. הכי טוב לאכול את הארוחה העיקרית, זה כשהשמש ממש במרום השמיים, אז האש שלנו חזקה. נכון, אז לאכול בחמש הכי מאוחר. כן, ממש, ואז זה נותן לנו את הצור הזה של הלילה. דבר נוסף שיכול להגדיר את האש שלנו, זה שימוש בצמחי מרפא ובתבלינים, תבליני מטבח שכולכם מכירים, ג'ינג'ר נהדר, אם האש שלנו חלשה, אנחנו יכולים לקלף פיסה של ג'ינג'ר, לשים בה קצת מלח ולימון, לאכול רגע לפני העיכול, לפני האוכל, ואנחנו בעצם מגבילים, עוזרים לאש, אומרים לה תתעוררי, אנחנו יכולים להכניס לפה אוכל ג'ינג'ר, הוא ממש מלך האש, מלך האגני, הוא מאזן גם אש חזקה, גם אש חלשה. אז זה מצוין, אפשר להשתמש בצמחים שאנחנו משתמשים בישראל, כל צמחי התבלין, טימין, אזור, זאטר, שזה בעצם שילוב של שניהם, קינמון, פלפל שחור, כל תבליני המטבח הם מעודדים את החום של הגוף ועוזרים לאש להקל. לא, הם עוזרים, מחממים, ואנחנו רוצים, אם אנחנו רוצים שהאש תהיה חמה, אנחנו רוצים מאוד על גז. אוכל קצת יותר מתובל בצמחי תבלין. אז דיברנו על האש, על מערכת העיכול, שזה באמת אחד הדברים המרכזיים, ודבר נוסף שהאיורבדה מביאה לנו, זה סדר יום האיורבדי, זה נקרא דין השארי. שוב, המילה הראשונה זה סדר היום האיורבדי. ובואו נסתכל רגע על הגלגל הזה. הגלגל הזה מראה לנו שלא רק הגוף שלנו בנוי מאותן אנרגיות, ואתה פיתה קפה, גם היום עצמו מתחלק לאנרגיות ואתה פיתה קפה. אז מי שיש בבוקר עד 10 בבוקר, האנרגיה של קפה היא דומיננטית, האנרגיה של אדמה, הכל מתעורר, לאט, העולם ככה, כבד עדיין, שקט, כל זה קורה 6 בבוקר עד 10. מ-10 בבוקר עד 2, האנרגיה של אש, של פיתה, זה הזמן שאנחנו יוצאים לעבודה ועושים דברים ואוכלים את ארוחת הצהריים הכבדה שלנו. זמן של עשייה ואש, של ערנות מאוד חדה. מ-2 בצהריים עד 6 בערב, זמן של וטה. שוב יש יותר רגיעה, זמן שהדומיננטיות של התנועה, של הרוח, שאנחנו חוזרים הביתה חזרה, ולאט לאט מ-6 בערב זה חוזר חזרה. שוב קפה. 6 בערב עד 10 בערב, זה הזמן שהקפה שוב חוזרת. נכנסים הביתה, מתקלחים, הולכים לישון, הכל נהיה יותר רגוע. מה קורה ב-10 בלילה? שוב, האש עולה, הפיתה מתגברת. קרה לכם פעם שנהייתם מאוד עייפים ב-8 בערב, 9 בערב, נשארתם אחרי 10, ומה קרה? פתאום התעוררנו. זה קרה לכם? כל יום, בבקשה. אז מה שקורה, האש בשלב הזה נמצאת בצד השני של היקום, במרום השמיים, ואז היא נדלקת גם אצלנו. מה אנחנו צריכים לעשות בזמן הזה? לא להתחיל לעבוד ולפתוח מחשב ולשאר השיים בלילה, ולא פתאום מתעורר הרעב ולהתחיל לאכול, כי אז אנחנו אומרים לגוף שלנו, רגע, נתחיל יום חדש. ואם אנחנו לא מקשיבים לאנרגיה הזאת, ואומרים לה, רגע, אני צריך להיות עכשיו באנרגיה של שקט ושל להירדם, אני בעצם לא נותנת את הזמן ביום לגוף שלי לנוח, לתודעה שלי לנוח. זה זמן שהוא מאוד מאוד קריטי, ובישראל אנחנו חיים אותו כולנו לרעה, ככה. אחרי זה בין 2 בלילה ל-6 בבוקר, זה שוב זמן של וטה,
זמן של אוויר, של רוחניות, שם החלומות הכי אקטיביים שלנו, ואם אנחנו מתעוררים בזמן הזה, זמן מצוין למדיטציה, תרגול רוחני, זה הזמן שהדתות ממליצות לנו להתעורר ולהתפלל, מ-2-6 בבוקר, לפני הזריחה בעצם. זה יכול להיות 5:30 בבוקר, לפני שהשמש זורחת, ואם תחשבו על זה רגע, מתעוררתם לפני 6 בבוקר, בבוקר אנחנו מתעוררים ואין לנו משהו לעשות היום, אנחנו אומרים, טוב, נשאר במיטה. אז נשארתי במיטה שעה, ניסיתי לקום, ומה קרה? טוב נראה, ואין לי כוח ואני צריכה לשים את השעון בראש. שוב, האנרגיה של הכבדות מתרוממת. אז אנחנו רוצים לקום בבוקר בשעה שאנרגיית התנועה, האנרגיה של הרוח קיימת. אז הסדר יום האיורבדי אומר לנו כמה דברים. אחד, מתי קמים בבוקר ומתי הולכים לישון. כדאי לקום לפני הזריחה, אוקיי? וללכת לישון עד 10 בלילה. עכשיו, כל טיפוס צריך כמות של שעות שינה אחרת. מי שצריך פחות שעות שינה, יקום יותר מוקדם. יכול לעשות בזמן הזה דברים. אבל לא ללכת לישון אחרי 10 בלילה, כי אז אנחנו מתחילים עוד יום חדש. ואם אנחנו אוכלים בשעה הזאת, זה ממש הורס לנו את מערכת העיכול, ואנחנו חוזרים לזה שהאגני שלנו, השיקול שלנו תהיה פחות טובה, ובעצם אנחנו עושים לעצמנו את הבריאות. אז השינה זה אחד מהדברים החשובים, אנחנו צריכים לתת למקום, אדם שלא ישן יותר מ2-3, הוא מאבד את זה, אוקיי? אנחנו צריכים לתת מקום מכובד לשינה שלנו ולתזונה שלנו. אז מתי אנחנו אוכלים? אמרנו, בשעות שהשמש נמצאת בשמיים. כשהשמש שוקעת אנחנו גם מפסיקים לאכול, לפי האיורבדה. אמרתי כבר, אם אין ברירה, לאכול משהו קל, משהו שקל מאוד לעיכול. עוד כמה דברים שהאיורבדה מאוד ממליצה להכניס לסדר היום שלנו. אחד זה פעילות גופנית. הגוף שלנו זה המכונה שאיתה אנחנו חיים בעולם הזה. אז פעילות גופנית זה כלי שיעזור לגוף שלנו להישמר בריא, חזק ומשומן. Okay? כמו שאנחנו מאכילים את האוטו שלנו בדלק שהוא בריא, ואנחנו משמנים את המנוע בשמן, מחליפים את השמן, גם הגוף שלנו צריך. אז פעילות גופנית זה דבר שמאוד מומלץ, וכל אחד סוג של פעילות גופנית אחרת. אני אגיד בקצה המזלג, אנשים שהם פיתה ומלא אש, צריכים פעילות גופנית מרגיעה, למשל שחייה, תוך מים זה מרגיע. מדיטציה רגועה, יוגה רגועה, דברים שהם לא ריצה, שתיצור עוד יותר אש בתוך הגוף. לעומת זה אנשים שהם קפה, אנשים שהם אדמה, הם יכולים לעשות פעילות גופנית מאוד ממריצה, כי הם גם ככה עצלנים, וגם ככה קשה להם לקום, אבל כן התנועה תעשה להם טוב, אז להם זה טוב לרוץ מרחקים ארוכים, ולעשות פעילות של אופניים, ויוגה מאוד אקטיבית, ככה כל אחד לפי התכונות שלו. אנשים שבאת יש להם הרבה תנועה, שוב נרצה לעשות פעילות גופנית שהיא יותר רגועה ומרגיעה. דבר נוסף שנרצה, אמרתי, אם הגוף שלנו הוא באמת מכונה שאנחנו צריכים גם להזיז אותו, אבל גם לשמן אותו. כן, באת וביטה תמיד צריכים פעילות יותר רגועה, כי בשניהם יש הרבה תנועה לעשייה. אז כמו שאנחנו מניעים את הגוף שלנו, אנחנו צריכים גם לשמן אותו. האיורבדה אומרת, תוך הסדר היום האיורבדי, מאוד ממליצה לשמן את הגוף שלנו, וזה כשהולכים לטיפול של פנצ'קרמה, אם יצא לכם לשמוע, הרבה מהטיפול הוא שימון הגוף, גם פנימית, לקיחה של שמנים פנימיים, וגם חיצונית. השמן הוא דבר שמאוד מאוד בריא לרקמות שלנו, אנחנו בעולם המערבי משתמשים בקרמים, רוב אנשים שמים קרמים, קרם לעיניים, קרם לפנים, קרם לאף וקרם לצוואר. קרמים יש בהם הרבה כימיקלים, הכימיקלים האלה נכנסים דרך האור ודרך הדם, וגם יש בהם הרבה רצון שנמשיך לקנות אותם, ולכן הם גם מייבשים אותם, כדי שנצטרך לצרוך אותם עוד. אז במקום למרוח על עצמנו קרמים, האיורבדה אומרת, תשמנו את הגוף, וזה משהו שייצור לכם בריאות בכל המערכת. זה נכנס לנו לזרם הדם, משמן את הרקמות החיצוניות, את האור, מזין לנו את הגוף, אפשר לשמן את כל הגוף, אחרי מקלחת, לפני מקלחת, בסדר יום האיורבדי זה חלק
דברים שעושים בבוקר, אחרי שמנקים את כל פתחי הגוף, עושים ניקיון מאוד גדול של הגוף, ואז משמנים את הגוף, אז אפשר להכניס את זה מתי שרוצים לפני השינה. שמן הוא מאוד כבד, הוא מרגיע, אפשר לעשות את זה לפני השינה, לשמן כפות רגליים, ראש, אוזניים, קצת בתוך האוזניים ונחיריים, זה מאוד מאוד מרגיע את וטה, שוטה, אני כבר אגיד את זה, וטה נמצאת אצל כולנו במערב במוגברות, אנחנו רואים הרבה מסכים, העולם הוא מאוד מאוד מהיר, אז כולנו צריכים רגע את ההשפעה, אז קודם כל להוריד את המסכים מהשינה, אבל גם אפשר לשמן את עצמנו. איזה שמן? שמן בסיס, אוקיי? שמן בסיס מכבישה קרה, יכול להיות שמן זית, כמו שהמלכים שלנו בתנ"ך היו נמשכים, אני לא יודעת אם מישהו מושך אותם, אבל זה ממש משהו שמלכים הם היו נמשכים בשמן. אז תנו לעצמכם את הכבוד הזה להיות כמו המלכים ותמשכו את עצמכם בשמן. אני אומרת לכם שזה אחד הדברים הכי כיפים שיש, אני עושה את זה על בסיס יומי, אז זה פשוט תענוג לגוף לפה, ואפשר גם אפילו לעשות לעצמנו עיסוי. את כל הגוף אני עושה בשמן, אני אישית משתמשת בשמן סומסום, שמן סומסום הוא השמן הבסיסי באיורבדה, הוא מאוד מזין, כמו שאנחנו צורכים טחינה, הוא מזין, הוא קצת מחמם, הוא כבד, אז הוא נותן לנו רוגע ויציבות, אבל אפשר להשתמש בשמן קוקוס בקיץ שהוא מקרר, או בשמן זית, או בשמן שקדים, אם אנחנו לא רוצים הרבה כבדות, ולא כל כך אוהבים את הריח, אפשר לשחק עם זה כל אחד לפי האיכות של השמן, בשמן בסיס, זה פשוט דבר מדהים. אז פנימית, נכון, נכון. וכשפנימית אנחנו גם אוכלים מאכלים שיש בהם הרבה שומן, וזה בריא לגוף שלנו, אבל גם כשעושים תהליך של ניקוי, של פנצ'ה קרמה, ממש צורכים שמן, אז צורכים גי, שזה חמאה מזוקקת, שזה השומן הכי בריא לפי האיורבדה ללקיחה פנימית, אבל אפשר גם לעשות גרגור של שמן בפה, מוזמנים לקרוא על זה, זה גם מכניס לנו את השמן לתוך הגוף, וזה דבר נהדר, אז זה יומי לעשות. דבר אחרון, גי, זה חמאה מזוקקת, אבל בישראל אנחנו אוכלים שמן זית שהוא לא פחות טוב. הדבר האחרון שהייתי ממליצה לכם להוסיף, שלפי האיורבדה בתוך הסדר יום הכולל שלנו, זה תרגול רוחני. האיורבדה אומרת שאם אנחנו נתרגל איזושהי פעילות שמחברת בין הגוף לנפש, אנחנו נהפוך להיות אנשים יותר רגועים, יותר שלווים, ניטיב יותר עם העולם, ולכן איזשהו תרגול שמחבר אותנו, זה יכול להיות תפילה, זה יכול להיות מדיטציה, זה יכול להיות יוגה, או כל דבר אחר שגורם לנו לחיבור פנימי, אלא גם ביני לבין עצמי, אבל גם ביני לבין היום. אז אני מסכמת ככה את הדברים שאמרנו. דיברנו בעצם על 3 טיפוסים, שאם אנחנו מבינים אותם, אנחנו יכולים לדעת איך להתאים את אורח החיים שלנו, גם מבחינת תזונה, גם מבחינת סדר היום שלי, גם מבחינת שינה. אני יכולה להבין את ההתנהגויות שלי ולקבל אותם יותר, והכנסנו לסדר היום שלנו כמה דגשים שכדאי להכניס לחיים שלנו, מבחינת מתי ללכת לישון, מתי לאכול, איזה תרגולים כדאי לנו לעשות, וגם דיברנו על החשיבות של שמירה על עיכול חזק, כדי שהאגני שלנו תוכל לקבל את האוכל בצורה שתזין אותנו. אז תודה רבה, ואני עכשיו משאירה לכם זמן לשאלות. אז השאלה הייתה, יש מקומות שאפשר ללמוד בהם בחו"ל ובארץ, אז בהחלט כן, בחו"ל יש הרבה מאוד מרכזים, בעיקר באוניברסיטאות של האיורבדה, יש בפונה מרכז של האיורבדה,
יש בקרלה הרבה מרכזים, אפשר ממש ללמוד באוניברסיטה תואר שלם באיורבדה, לרוב באוניברסיטאות ולא תמיד בשפה שתלמידים מערביים יכולים ללמוד. לא, אז אני לא אמרתי שאי אפשר, אבל לא תמיד כל אוניברסיטה אפשר ללכת ולהבין את מה שהם מלמדים. אבל יש הרבה מרכזים שבהם אפשר ללכת ללמוד במרכז עצמו את כל הטיפולים האיורבדיים וגם את כל הבסיס של האיורבדה, אז אפשר לעשות ממש תארים ואפשר ללמוד לימודי תעודה. בארץ יש, אני למדתי בקבע לדהמה, אבל זה לא רק האיורבדה, זה גם יוגה טיפולית, אז יש מרכזים שונים. כן. קבע לדהמה. כן, אני ארשום לך עוד רגע. זה בלונבלה, יד פונה, בין פונה לבומביי, ובארץ יש גם בתל אביב, יש מרכז שנקרא פרנה ודה של ליטל סימון, ואפשר ללמוד בו, גם אצל אמיר עין אפשר ללמוד בפרדס חנה, סורוב ורמה, אני לא יודעת אם הוא כרגע מלמד, אבל זה משתנה, יש כמה מורים שמלמדים בארץ. כן. בעצם יש תואר של דיאטנית, לא, השאלה אם יש לי תואר לטפל בזה או שאני רק מרצה, אז כן, אני מטפלת באיורבדה, כן, יש לי בירושלים, יש לי קליניקה בירושלים, ואנשים מגיעים אליי, אני מאבחנת אותם על ידי תשאול ארוך, על ידי בנייה של התאמה של תזונה ואורח חיים, לפעמים אנחנו עושים כל מיני ניקויים שונים של הגוף, כדי להקל על בעיות שונות. בהחלט, גם לאיורבדה יש הרבה מה להציע לפיברומיאלגיה, גם ליוגה יש הרבה מה להציע לפיברומיאלגיה. אני אתן, יש פה את המספר שלי ואת ה... אפשר לכתוב. תודה רבה. כן. אז ניקוי. אז יש באיורבדה כמה סוגים של ניקויים, ניקוי על ידי תזונה, שאנחנו מתאימים תזונה שהיא מאוד מאוד בסיסית ועוזרת לגוף לפנות רעלים, יש ניקויים על ידי צום, ויש ניקויים ממש פיזיים, שטיפת קיבה, שטיפת מעי, יש 5 ניקויים שונים, שאנחנו בעצם ממש מנקים את מערכת העיכול, על ידי זה תלוי, הרבה פעמים זה כמה טיפולים נקודתיים, ואז אנחנו בעצם נותנים לך אפשרות לשנות באורח החיים. המטרה היא שאת תביני איך את צריכה לחיות ותוכלי לעשות את השינויים האלה. כל מטפל עושה בצורה אחרת, יכול להיות שבגלל בדיקת הדופק, בדיקת הלשון, שהוא רצה שזה יהיה לא אחרי אוכל, יכול להיות שבגלל זה. בשמחה. עוד שאלות? אני לא בטוחה עם כל ההפרעה הזאת שהיא נגישה להודים, אנשים המון אנשים חולים. בכל מקום יש המון אנשים חולים, ואני אגיד ש... זה הרבה פעמים, זה נכון, הרבה פעמים אין בהם נתונים, אבל יש להם הרבה פתרון. אני אגיד שההודים לא בהכרח משתמשים באיורבדה. הרבה הודים לא משתמשים באיורבדית, כמו שאמרתי, הבריטים נכנסת לתופעה בערבית, ולא כולם בוחרים ללכת לתופעה. היום היא גם יותר נכנסת בהודו חזרה. תודה לכם. Thank you very much. Thank you. Coming in here.
Thank you very much. I'm invited. I can take a picture. תודה. תודה רבה. take a picture, but זה זמן הודו. וזה? בשמחה.